כל היום אני בסרטון חדש, יום קניון. מה צריך? צריך את השניצלים האלה. אני יודע. אני המובילטי. הנה, פה. שניים כאלה. ניקח עוד אחד. עכשיו, מה עוד אנחנו צריכים, אלעדי? אני רוצה קצת חטיפים. במבה. כן. חטיפים. אני לוקח. ואחר כך אני גם רוצה לקחת משהו. אם נהניתם, תנו לייק וסאב, ואנחנו נעשה עוד המון סרטונים ביחד איתכם. מה, אין את זה? מה שאני אוהבת. רגע, סליחה שאני... איפה מצאת את זה פעם שעברה? זה היה פה, אבל נגמר. נגמר? כן. זה שגודעים לילדים שכתוב עליהם סבבה, זה טעים. אני לא רוצה כזה בלי גם ככה טליה עושה. שמה את הבקבוק ואז לוקחת. כן? כן. או שאתם סתם ממשיכים? כן. אני גם אחר כך לוקח משהו. תיקח קצת חצי. אני לוקח אבל כדור. אתה לא אשתפו. רגע. בוא ניקח. הוא אוהב... אני לוקח קצת פופקורן, שאם נרצה. לא, לא, אי אפשר לעשות פופקורן. נכון, תביא. הלוואי שהיה עכשיו. אתה יכול פופקורן כזה, תראה. כן, תכניסי. זה כזה, אבל זה טעם טבעי. אני יודע. זה דובון, יש פופקורן כזה. לא, זה המתוק, אני לא אוהב. יפה שאתה לא אוהב מתוק, אני שמחה לשמוע. לא, כי זה מגעיל. הנה במבה. מעמיסה לנו פה. לא, במבה, שיהיה במבה לזה. אני לוקח משהו, כן? מה זה? בואי. מה אתה לוקח עוד? אני אקח את זה, מה זה? מה שאני אוהב, וגם... אז רגע, עדיף את זה מאשר את הטפוצ'יפס שאני לא, אוהבת? אפשר את שניהם. הבאדי לא צריך. אני רוצה... אוי! על הקופה? כן. רגע, פה הנה. לא, לא לקופה. אז לא, תביא את הדבר. לא, אבל יש פה. מה זה? פסים. רוצה? את רוצה? רגע. לא, לא, אל תיקח סתם, אמא תכעס אחר כך. לא, זה אמא לא מרשה. אתה תביני. יודע שאמא לא מרשה. מגיעים לקופה. רגע, חכה, תן לי קודם להיכנס. חברים שלי, אם אהבתם את הסרטון, לא לקחתי, תפרגנו בלייב ואתם תמיד עקבו בא לנו עוד חלק ושימו כיף שזה ממש יעזור. טוב, ביי.